על המוסך. על המוסך. על הכסף, על הכסף שהוא משלם, שלא יהיה לו חשמל. יש פה 20 ומשהו פועלים מחכים. כן, בטח. הוא מתחתן בלילה. גם יש לי אונם אורועים. מה אתה אומר? אבל הוא המנהל, למה צריך לעקוף אותו? למה למעטה המנהל שלנו? תחתוך את הסיפור. טוב, לא יודע. אני רוצה... אל תתחתן. אני לא יודע. אם אני מאחר בכסף... אתה יכול לפצות אותו בכסף, נכון? לפצות, כן.